כל דבר שנשנה, הקימו עולה של תורה, בשדרות, במילים אחרות, הקימו בשדרות, בשדרות הייתה איזה חום מדח בארץ ישראל, שהיינו פה לפני למעלה מ-10 שנים, בספר תורה, מי האמין מה שיש פה היום? כבוד ראש העיר, אלון דודי, שהוא כאילו הציונים של פעם, שקמים בבוקר, לא כמו ביבי, אני רוצה להגיד ביקורת, אבל אני מכיר אותו יותר מדי טוב באישי, שקמים בבוקר, אומרים, מה אני יכול לעשות בשביל שר? ראש העיר קם בבוקר ואומר, מה אני יכול לעשות בשביל העיר, בשביל התושבים, בשביל התורה, הגרעין התורני, הוא מבין מאיפה מתחיל הכל. הכל מתחיל מהמקום הזה. זה משפיע ברוחני ובראשי על כל העיר ועל כל האזור. ירושלים זה דרום. ירושלים זה מזרח, חי עם ירושלים זה דרום, והדרום חי עם ירושלים זה מזרח. הרב ונדל הזכיר את ביואל מוישה. בואו נעשה דבר מאוד ברור. ביואל מוישה, עסקנו רבי, זכר צדיק הקדוש לברכה, היה אחד מהאדמו"רים הגדולים ביותר, הגדול של הגדולים. היה לו אידיאולוגיה, קראו לזה ציונות. לכל אחד יש איזה מחלה, כל אחד יש איזה סריטה. היה לו איזה סריטה. אני זוכר כל שנה בדרך שאני נוסע להרים בקיץ לבחורים, בקמפ פס, אני יוצא בקבע של בלייליש, ככה אני היחיד. לא עם חולצה, עם טישרט, ואני אומר לו בלייליש. אני בשבילך פשוט יציאני, אני לא יודע אם אתה מוכן לקבל אותי, אבל אני בטוח שאתה עכשיו בעולם האמת, ושם אתה ציוני לא פחות ממני, אולי יותר ממני. ואז אני אומר, תהיני, יש שם קדושה שלא רואים, לא, אני, ארון ברנח אלסטר, לא מרגיש בשום מקום בעולם. לא פחות ואולי יותר אצל בלמלך וניג'אנס. יש שם משהו מאוד מיוחד. לא צריך לענות לו, לא צריך הייתי פה איזה ספר, שיבות לרבי איש, אין מה לדון. אנחנו יהודים, הוא יהודי, אנחנו ציונים, גם הוא ציוני. כל אחד טועה, אף אחד לא מושלם. ודאי אני גם לא מושלם. איך אמר לי אחד מגדולי ישראל של החרדים בארצות הברית? שאם אסף מרבי היה יודע כמה בני תורה, בנים, בנות, למעלה מ-10,000, באים כל שנה ללמוד בארץ, וממילא אחוז הנישואי תערובת אצל האורתודוקסים והמודרן האורתודוקס, כמעט אפס פחות אפס. אז זה הרבה בסוף הציין, גם אם קראו להם בן-גוריון. הייתי פה, דיבר אחד על הרבנים, הרב אריה, הייתי שכולם מקשיבים, זה לא מילים שאני רגיל לשמוע, לדאבוני, לא למדתי אף פעם תורת הרב קוק ולא מבין בו שום דבר. למדתי הרבה תשובות של הרב קוק, אבל במחשבה לא זכיתי, לא הבנתי כל המילים שהוא אמר, אבל אני הייתי במילים שלי. קראנו לפני שבועיים בתורה, קדושים תהיו. עשרות פעמים עכשיו בפרשה, אני אשם אלוקיכם, אני אשם אלוקיכם. היה אומר הבעל שם טוב, שהבעיה של הגויים, שהם לא מבינים מה זה יהודי. לא מבינים מה זה יהודי, אתה לא יכול לסביר להם. זה לא קובע מהשנאה, מההלכה, עשה סודת ישראל. לא מסוגלים להבין. זה מחוץ לתחום שלהם. גם לא רבי השם, אבל אני גם חושב שגם היהודים לא מבינים
מה זה להיות יהודי. לא מבינים, לא מבינים איזה זכות זה. אף אחד לא שאל אותנו, לא נשאל אותנו. אנחנו בחיובי תקועים עם זה להיות יהודי. ולהיות יהודי זה לא הנהגה הרגילה. להיות יהודי, כמו שהגמרא אומרת במכות, בדרך שאדם רוצה ללך בו נכים אותו. הנהגה שמימית, הנהגה לא, לא מובנה בעולם הזה. זה הנהגה מעל הטבע. בשנת 35, כשאבא שלי עלה לארץ מישיבת ניר באירופה, ההורים שלו צעקו על הרגל, מה אתה הולך לפלסטין? יהרגו אותך, ישתו אותך, פה בפוינים, בליטה, מה חסר לנו? יש לנו הכל. היה בעיר שלו גם שמעון הצעיר, גם ציונים, גם אנשי השכלה, גם חסידים, וכולם היו ביחד, בליל שבת, כולם הופיעו בטיש של הרבי. חסידים, מתווכח, שמעון הצעיר, כולם. ואחרי הטיש, באמצע הטיש, השמעון הצעיר היו הולכים להקן שלהם, לספיק. אבל כולם אהבו אחד את השני. האמינו וקיימו את התפילה של בן המלך, שנראה כל אחד מעלת חברו ולא חסרונם. אבל היה להם עשר פנים, ולא הבינו שאנחנו ערב השעה. זה לא בשבילים להישאר של הדקה אחת. אנחנו עומדים בפני התחברות. אני לא רוצה לקרוא לזה התחלת הגאולה, אני רוצה לקרוא לזה כמו שרבי פונים שאמר, גאולה ממש. זה הנהגה שאף אחד לא מבין, אף אחד לא חולם על זה, גם הציונים הגדולים, החילונים והדתיים, כמו שהרב אריה אמר שכיום כאן אני מדבר רק על החיובים. לא, לא הבינו, לא תפסו, גם אנחנו לא תפסנו. לא הבינו, כמו שבר שם, אבל גם יהודי לא מבין מה היחס בין הקדוש ברוך הוא לבנים. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל, היה אסון של הסתר פנים, היה אסון של חורבן הבית, בית ראשון ובית שני, הייתה אינקוויזיציה, היה רדיפות, היה היטלר עם אח שמו, שאמר את כל העולם, כל העולם, אמריקאים, אנגלים, לא הזיזו את האף שלהם, ולכמה שנים טובות לא היה אכפת להם. ידעו בדיוק מה הולך דור שיצא היה אכפת להם. הקדוש ברוך הוא מסתכל דרכי השם, לא מבין ולא נבין אף פעם, וברוך השם זכינו לדברים מעל הטבע. מי היה מאמין שלהשקיע בשדרות, כמו שאמר ראש העיר אלון דוד, זה אחת ההשקעות הכי טובות. מי היה מאמין? מי היה מאמין בירושלים להשקיע? אני לא אשכח שהייתי ילד קטן, אני יליד 48, שאבא שפתח את נתיב מאיר, באבו טוב, שהיום מלון הר ציון, וישוב למדת הרב הרצוג, זה צל הרב הראשי, שר הדתות, ראש העיר של ירושלים, ובאמצע הירדנים, על ידיננו, מתחיל לראות, והרב נרס, הצל שהציוני טוב, צועק לאבא שדבר יהיה, אמרתי לך לא לפתוח פה ישיבה, אבא שלי לא עונה לו. תראו איפה הם ואיפה אנחנו, איזה מדינה מיוחדת יש לנו. אם זה בתורה, יש 130 אלף אנשים שלומדים תורה, יש למה לעשות ולפי בתי כנסת. אתם מבינים מה הולך פה? היה השנה, השנה אפילו לידות, הרבה יותר מה שחשבו. יש לי ידיד שמשווק החיתולים הכי גדול בבתי חולים, אז הראו שהשנה החשבון היה 170 אלף לידות, 172-3 היה למעלה מ-195, מתוכם 70% יהודים. זה לא גזענות להגיד יהודים, אנחנו יהודים, לא בושה להיות יהודים. יש סיפור שעשיר קרנבך, שהיה בן של רב חשיב בגרמניה, אחרי זה היה עורך מעריב, הוגה דעות, יודעים הרבה מסורת. הוא מספר
בגטו ורשה, לפני עלייה של היטלר, שהיטלר התחיל לעלות, ודרך אגב חשוב שתדעו, היטלר ידע, יימח שמו לזכרו, הוא ידע מה זה להיות יהודי. היה לו בארון הספרים שלו מאחורי גבו, ש"ס. ושהוא ידע, אם אני רוצה להחליט את העם היהודי, אני צריך להחליט את תורתו. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. והייתה ההוראה שלו, כל העיירה, כל מי שנכנסים, דבר ראשון לחסל את הרבנים, את המורים, את הרבים והחיידרים, בגלל שבלי תרבות יהודית, בלי תורה, אין עתיד לעם ישראל. זה מה שאמנון דודי הבין ומבין שההצלחה שלו בעיר זה התורה. אם הוא יהיה מאחורי התורה, אם הוא יהיה חלק מהתורה, הוא יצליח למען המדינתנו, ברוך השם, הוא מצליח ושימשיך להצליח. ולא צריך להיבהל מאף אחד, תן להם לצעוק עד מחר. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. בקיצר, היה דין בגטו ורשה. מה אנחנו עושים? איך אנחנו מחסלים את היטלר? וכולי וכולי לכולם דיברו בייאוש גדול, ייאוש מאוד גדול. וכאן יהודי משרינו, יהודי נמוך מאיזה עיירה, עובד אדמה, לא תלמיד חוכם גדול, אבל יהודי עם אמונה שהוא הבין והאמין במה שאמר הבעל שם. מדרגה יותר גבוהה מכולם שיהודי זה דבר מאוד מאוד מיוחד שאף אחד לא תופס ולא מצליח לתפוס מה זה יהודי. הוא אמר, איך לך אם קיים עכשיו? יש לו צבא, לנו אין צבא, יש לו מדינה, יש לו הכל, הוא יחליט את כולם. אבל אנחנו נשאר לנצח, אותנו הוא לא יצליח לחסל. עברנו אינקוויזיציה, עברנו רדיפות, רוצים אותנו עד היום, בכל מקום בעולם. אם זה אובמה, אם זה מישהו אחר, כל אחד תחת שם אחר, רוצים אותנו. מה שרוצים אותנו יותר, ומה שאנחנו צריכים יותר, עם ישראל חי וקיים, עם ישראל חי וקיים. קודש ברוך הוא מוכיח להפך, בכלכלה, בעסקים, מהייטק, בכל. וזה לא בושה, מי שיקשיב אתמול לנאום של הנשיא, ולנאום של המטכ"ל, כואב קצת עליהם בתור יהודי. אל תלך למקרה כל יום, אל תתפלל כל יום, אבל אל תיתן לשכוח שיש קדוש ברוך הוא. מפחדים מהמדיה יותר משמפחדים מהחמאס ומחיזבאללה. לא בושה להגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. וקם אותו חסיד והתחיל לרקוד, יום אחד תהיה לנו מדינה. ככה יש עדות. וברוך השם יש לנו מדינה, וברוך השם המדינה תמשיך. כמו שאמר ראש העיר והרם פנדר, הניסים הם מעל הטבע. ורואים את זה גם בעבודת החינוך, וכל מה שתסכים, מתן לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא איתך. אפשר לרמות את כולם, מחוץ את הקדוש ברוך הוא, וחוץ את התלמידים. כשהתלמידים רואים את הרם פנדר, וכל הרבנים היקרים פה, את כל המסיר וספר שלהם, מלמעלה למטה למטה למעלה. בואי סורי טיבריה. נהיה בקסטם, תוקן, תושרות. תושרות in one word is Zionism, what you saw, what I saw by my father, by Ben Gurion, 68 years ago when I was a little baby. I grew up on Zionism. I was never alone, I got a super learned in Palm Beach, and I never not be Zionist for a second, I feel in Palm Beach. Like the Palm Beach Rav used to say, go to Auschwitz, smell what the Nazis did to the Jews, and then talk against Israel. You have a schus to be here. In Ishtarot is a big schus to be here. It's a big schus to celebrate. Here in Ishtarot, we are on the border with our best cousin, what hate us, not less from Hitler, and maybe more from Hitler. With no Bush, with support of the whole world. Each one in different kind of language. Every Jew has to live in Israel. I'm not here to preach on here. A Jew who doesn't live in Israel is missing his Judaism. Cannot be that Jewish. When my father came from Mir, Mir was officially not Zionist, yeshiva in Europe.
And I asked him, Abba, what got you to make Aliyah? He said, Lelo Chumash. Kodesh Baruch Hu is Zionist. Lech Lecho Me'Arzecho. I said, Tavo Medina. Thank you for coming for Eretz Yisrael, to Eretz Yisrael. Thank you to come to celebrate Yom HaTzmaut in Sherot, Yerushalayim in the South. And wherever you go, if it's Yeshiva, the city succeeds. If it's not Yeshiva, the city not succeeds. Go to the Golan Heights of Mount Machimim. The same thing. Yeshiva is the Yisrael. We need the army. We have a great army. But I feel the army knows you cannot say it loud. Because if you say it loud, right away the media will kill you. And everybody worry about the media. We have a lot of religious soldiers, religious officers, and they making the change. People don't like to say it, but this is the truth. It was a famous officer from Kibbutz Ge'er many years ago, was the head of the Lebanon division, was Fatalou, forget his name. He used to say before the election to his soldiers, I'm not allowed to talk because it's politics, but you have to vote for the Kibbutz Sivlot, for the Hester, for the Mechinot. Because without them, we don't have an army, if we don't have an army, we don't have a country, and we don't have Torah in Eretz Yisrael. Safa and Saifa. And let's pray to God together. From Yerushalayim, from Sherot, from all around. As God keeps praying to Alon Davidi and Arad Pandel and all his great rebbeim to continue להגדיל תורה ולהדיבה, חג שמח, אמן ואמן.